ועכשיו אני עם דניאלה פז, מנכ"לית ובעלים של חברת פז כלכלה והנדסה. דניאלה, איזה כיף לארח אותך פה שוב. איזה כיף להיות פה שוב. אנחנו כל שנה מעבירות ככה את הזמן האיכות שלנו ביחד. מה דעתך על הוועידה השנה? ועידה נפלאה. כל שנה ערן רולף מצליח לחדש מחדש. כן, לחדש, להעצים, להוסיף עוד שחקנים, ועידת אדריכלים שהוא הוסיף בשנה. כיף גדול. המון הופעות שהיו לנו. וואו, מדהים. עברי לידר. אז אני רוצה ככה להיכנס איתך רגע למושב שהולך להיות לך היום, שדן במרוץ אחר הנדלן המניב. ובואי תני לנו ככה פרומו לקראת, מה הולך להיות. אז השנה בחרתי להתמקד בנושא קצת אחר, אחרי כמה שנים טובות של התעסקות בדיור, חשבתי ש... ובכלל גם הוועידה חשבה שנכון להתעסק גם בנושאים אחרים, והנדלן המניב שהפך להיות גם איזשהו אתגר מצד הרשויות המקומיות, הוא... אתגר ודרישה, כי הרשויות המקומיות יש לזכור כמובן מעדיפות את המסחר, זה הארנונה היא פי כמה וכמה, המגורים הם טוענות הם הפסדיים והמסחר הוא רווחי. אין ספק. אז מצד הרשויות יש עניין גדול מאוד שנדלן מניב יהפוך להיות משמעותי יותר, בטח ובטח ערים שסופגות כל כך הרבה יחידות דיור חדשות. אבל גם החברות וגם המשקיעים, היזמים שבונים את הפרויקטים האלו, חושבים פעמיים לאיזה עיר בדיוק נכון להם להגיע, והמשחק הפך להיות הרבה הרבה פחות טריוויאלי. למרות שאני חושבת שמבחינת חברות ללכת לכיוון הפריפריה, זה שטחים זולים יותר, והרי כשאתה בנדלן מניב הרבה פעמים אתה צריך שטחים גדולים, אז זה מאוד משמעותי. אז הפלא ופלא, עזריאלי אכלס את הבניין שלו כמעט לגמרי, ומרבית האכלוס הוא, אני מדברת על הבניין החדש באזור הקריה, מרבית האכלוס הוא בחברות הייטק, שירותים טכנולוגיים, שהיו יכולות לבחור להגיע למקומות יותר זולים מבחינת השכר הדירה והארנונה, והם בחרו ב-120 שקל למטר עם ארנונה גבוהה, ואני חושבת שזה מפיל הסימון ל... הרבה מאוד גורמים ברשויות המקומיות שחושבים שהוזלת הארנונה או אטרקטיביות בשכר הדירה ימשכו אליהם עסקים. אז לאיזה ערים באמת את חושבת שזה מתאים, כל הנושא של המרוץ למניב? אני חושבת שבכל גוש, הטבעת השנייה של גוש דן, גוש דן רבתי מה שנקרא, יכולה להיות אטרקטיבית, ויש כמה מבחנים או כמה גורמים שחייבים להתקיים כדי שחברה, חברת הייטק או חברת שירותים אחרת תבחר להעביר את שהם. אז העולם שייך לצעירים. החברה הצעירים לא מסתפקים במקום עבודה שהם רק באים בו לעבוד, הם רוצים ליהנות, הם רוצים ליהנות גם מהזמן בדרך אליו, ולכן הגעה באמצעים של תחבורה ציבורית, אופניים, שביל להליכה ברגל, הופך להיות מאוד מאוד משמעותי, ואנחנו רואים רשויות כמו ראשון, כמו רעננה, שמייצרות אזורי תעסוקה בתוך או על מוקדי תחבורה ציבורית, עם הרבה מאוד צירים גם ברגל וגם באופניים, כדי לתת מענה להיבט הזה שהוא כבר לא טריוויאל, הוא לא כמו פעם, לא נכנסים לאוטו ומגיעים לעבודה ולמקום החנייה, אלא יש דרכים אחרות להתנייד. צריך לזכור אגב שהמרוץ הזה אחרי המניב תופס תאוצה גם מבחינת המשקיע, כי אחרי שהעיפו את המשקיעים משוק הדיור, אז למעשה המניב הופך להיות שחקן מאוד משמעותי, וגם מבחינת התשואה. אז קודם כל אין ספק שאנחנו רואים פריחה וסגסוג מטורף בתחום קבוצות הרכישה לפרויקטים לסחירות, זאת אומרת פרויקטים מניבים, אם זה משרדים. יש מאות אלפי מטרים שמשווגים באופן הזה, בתל אביב, בפתח תקווה, בנתניה, בערים אחרות. יש חשש קל, אולי לא כל כך קל, שההיקף האדיר הזה של המשרדים שאמורים בעצם להיות בשנים הקרובות, להיות מאוכלסים. משרדי רפאים ריקים. חלקם לשימוש עצמי של אותם משקיעים וחלקם הלא מבוטל, למעשה השקעה, הם יחכו לסוחרים. אני חושבת שבעניין הזה,
ככה. אני חושבת שבעניין הזה יש הרבה מאוד אטרקטיביות לערים, דווקא למשוך אליהם חברות גדולות, חברות שירצו את הקמפוסים שלהם בערים, כי השוק הזה של סחירות של גורם פרטי או בניין שמפורק להרבה מאוד גורמים, לא ממש מתאים לכאלה חברות גדולות. ואם נחזור למה מדבר אליהם, אז במושב שלי ידברו גם חברת נייס וגם אי-ביי, שהפעילות שלהם היא לא רק בישראל, היא גם בעולם. והם מדברים על משהו אחר לגמרי. מבחינתם, המקום שבו הם בוחרים לא נבחן רק על בסיס העלות, אלא גם על בסיס היכולת שלו לתת מגוון שירותים לעובד שלו. מגוון שירותים זה גם מקום המגורים. וערים שמשלבות מגורים בתוך אזורי התעסוקה, החדשים, כולל גם מסחר ומשרדים, זה שילוב מנצח. צריך לעשות את זה בשום שכל, זה לא פשוט. יש רתיעה, במיוחד בארץ, מעירוב שימושים. המגורים לא כל כך רוצים להיות ליד משרדים או ליד מסעדות, אבל העירוב הזה כמעט הכרחי להצלחה של כאלה מתחמים גדולים. טוב, נבוא להקשיב למושב שלך, נשמע שהולך להיות מרתק. בשמחה, מוזמנים. תודה רבה לך על הדברים. תודה, דפנה.